מודל לניתוח זוגיות של סטרנברג עושה בעצם ב3 מרכיבים. אינטימיות, מחויבות ותשוקה. בעצם משולש של מערכת יחסים זוגית יציבה. מה זאת אינטימיות? אינטימיות זה בעצם היכולת שלי לומר לבן הזוג שלי כל מה שאני חושבת בלי לפחד. מהי אותה מחויבות שאנחנו לוקחים על עצמנו בתוך הזוגיות? האם כשיהיה משבר אנחנו נקום ונלך? איך אנחנו נתמודד עם משבר? עד כמה אנחנו מחויבים לתוך הזוגיות? תשוקה. וואו, תשוקה זה רגש חמקמק. זה רגש שאני חייב, צריך, רוצה, אתם יודעים מה? בוחר. אבל כמה זה קשה. כמה המשימה הזאת להיות בתשוקה, בתוך מערכת זוגית, שמשתנה כל הזמן. כשנעלמת התשוקה, האם אני מחויב לזוגיות? האם אני נשאר בה? האם אני מסוגל לדבר על הדבר הזה עם בת הזוג שלי?